מתנגדים או נמנעים. הכנסת אישרה את חוק התפזרות הכנסת ה-22. מה לדעתך יהיה נושא מערכת הבחירות הבאה עלינו לטובה? כמו נושא מערכת הבחירות הקודמת והקודמת לקודמת, ביבי או לא ביבי? משהו היה, זה מה שיהיה. נתניהו. ברור, יש משהו חדש בזירה שהוא יותר חשוב מזה. אני חושבת שזה ייסוב סביב השחיתות. אני מניחה שמחנה המרכז שמאל ידבר על השחיתות האישית של ראש הממשלה, ניסיון ההתנגשות שלו בכל מוסדות השלטון, ומצד שני הימין ינסה לדבר על מה שנקרא במרכאות, אני כבר שומעת את זה, על השחיתות השלטונית של הממסד המשפטי, שחוצפה בכלל לנסות לייצר הגבלה. אם יפילו אותי, יפילו אתכם. יפילו את כולנו. יפילו את הימין. תרחיקו את הילדים מהטלוויזיה. הבחירות האלה הולכות להיות פסטיבל של שנאה ואלימות. אני חושב שעלולה להיות מערכת הבחירות הכי חמורה מאז 1981. אני חושב שיש לנו פוטנציאל פה למלחמת אחים תודעתית אמיתית. הימין לא מבין את הסיפור של השמאל, השמאל לא מבין את הסיפור של הימין. יש פה דו-שיח של חרשים, ואנחנו נראה מאבק בכל העוצמה משני הכיוונים. יש מאות אלפים במדינה שאומרים, אוקיי, אז הוא נאשם בכמה דברים, אבל הוא ראש ממשלה מצוין, הוא שומר על ארץ ישראל. אל תהיו קטנוניים, זה ראש ממשלה, מגיע לו, אתה יכול לשמוע את זה מאנשים. אגב, לא מדובר באחד או שניים, מדובר במאות אלפים. ישראל הולכת לבחירות כי אדם אחד שם את ביטחונו וחסינותו לפני ביטחונה וחוסנה של החברה. יש כאן אדם אחד והוא מחזיק אותנו כבני ערובה. המחוקק קבע במפורש שראש ממשלה יכול לכהן תחת כתב אישום. אני מאמין לו שהוא מאמין שלא היה כלום ולא יהיה כלום. אז בשביל מה הוא צריך חסינות? הוא הולך לבית משפט, הוא סומך על שופטי ישראל, הם יזכו אותו, הוא לא צריך זיכוי בידי פוליטיקאים שתמיד יטילו ספק אם הם היו משוחדים כלפיו בוועדת הכנסת. אביגדור ליברמן הציע חנינה תמורת פרישה לראש הממשלה. תסריט ריאלי? אני הייתי מאוד רוצה שתהיה בכולנו גדולה שתאפשר לסגור את הטרגדיה של נתניהו בשלום, בלי שתהיה לנו שאגת נתניהו, שתהיה כמו שאגת דרי, פי 10 ופי 100. רע מאוד למדינת ישראל אם הטרגדיה של נתניהו תימשך עוד ועוד, ותהפוך לטרגדיה מדממת שממשיכה את מלחמת האחים הפנימית לעוד עשור. אני חושבת שראש ממשלה שמואשם בשלושה כתבי אישום, ביניהם גם על שוחד, צריך לעמוד לדין ולתת את הדין. וכל ההצעות האלה על חנינה, ליברמן חושב כבר על עצמו, על המהלך הבא. את לא חושבת שזה ייטיב עם מדינת ישראל שנתונה בשסע עמוק, שהיא תצא מרוויחה ממהלך כזה? ממש לא, ממש לא. אפשר אולי לחשוב על הסדר טיעון איתו כזה או אחר. אולמרט הלך לכלא, וקצב אמנם על דברים אחרים הלך לכלא, וצריך להיות דין שווה ומבחן שווה. כשליברמן ניהל שנים משפט, וכולם היו פתוחים שהוא הולך לכלא, ויצא זכאי בסופו של דבר, מישהו ניסה לפגוע בליברמן בתקופה הזאת, אני מציע לליברמן לא לפגוע באנשים במעמד שהוא חווה אותו. אם הייתי יודע שמדובר בראש ממשלה מושחת, אני לא הייתי יושב פה ולא הייתי מדבר איתו ולא הייתי בממשלה שלו. אתה יכול להגיד עליו כל דבר. אז ההצעה של ליברמן לא... לא מושחת, איך הוא יודע בשחיתות שהוא לא מושחת? הרי על זה כל המלחמה בעצם. הוא לא יצליח אחרי מערכת בחירות שלישית להקים ממשלה. אני חושב שמתקפות נגד ראש הממשלה לא משרתות אף אחד, לא את הליכוד וגם לא את גדעון סער. חבר'ה, שנייה. אנחנו מבקשים שקט. גדעון סער, יש איזשהו סיכוי בליכוד מול נתניהו? אני חושב שהוא לקח הימור עצום. בשמאל מקובל לבגוד, לחתור. בימין הערך הבסיסי הוא נאמנות. הליכוד הוא כמו משפחה מורחבת. אתה לא מורד נגד הראש המשפחה. הוא גם מגלה אומץ. הוא מגלה אומץ, ובינתיים הוא מצליח במידה מסוימת. המסורת בליכוד לא יוצאים נגד מנהיג. מעולם לא... גם אם הוא נכשל פעמיים בהרכבת ממשלה? גם כשבגין נכשל הרבה פעמים בתחילת דרכו, לא קראו תיגר כמו הפעם הזאת עליו. נתניהו קרא תיגר על אריק שרון והתמודד מולו בלי למצמץ, והכל היה בסדר. כשאריק שרון יצאו נגדו, זה היה הפרה
של הערכים האידיאולוגיים שבעצם האמין בהם שהוא היה הבסיס של הליכוד. אני חושבת שההתמודדות של גדעון סער מול נתניהו מחרסמת במעמדו של נתניהו. אין לי מושג מי יזכה או ישר, אני לא יודעת, לא רוצה להיכנס לצרות של אחרים. בני גנץ ויאיר לפיד סרבו לכל הצעה שהצענו. הצעות נדיבות, הצעות מרחיקות לכת. לצערי, בנימין נתניהו נגד אזרחי מדינת ישראל. שתי מפלגות הגדולות נושאות באחריות למערכת בחירות מיותרת. אולי כל עוד לנתניהו יש גיבוי של הליכוד ושל הגוש כולו, כל פעם שהוא ירצה בחירות, יהיו בחירות, יש לו גיבוי לכך. תראה, אני מעריך שהפעם הרבה מאלה המאוכזבים יחזרו להצביע, מכיוון שהאלטרנטיבה היא רעה. זה שותפות בין גנץ למשותפת, או שותפות לאומית, ימינית, ערכית, אידיאולוגית. אין הבדלים כל כך מהותיים בגדול בתפיסת העולם בין לצורך העניין כחול לבן אל הליכוד או לליכוד המתון. אין הבדלים גדולים. חילוקי דעות אידיאולוגיים עמוקים בין כחול לבן לבין הליכוד, אני לא מוצא. הייתה אפשרות להקים ממשלת אחדות גם בלי ללכת לבחירות האלה, אבל לא מאמינים לנתניהו בכחול לבן, וכך הגענו עד הלום. לכחול לבן יש שתי נשמות. יש לה נשמה של מרכז ציוני ערכי ממלכתי, ויש לה נשמה של רק לא ביבי. מה שראינו בחודשיים, שלושה האחרונים, שהרק לא ביבי השתלט על הכל. החלטנו שהפעם לא תהיה רוטציה. נלך כולנו, כחול לבן גדולה, מאוחדת, מאחורי בני גנץ, המועמד שלנו לראשות הממשלה. יהיו מעברים מגוש לגוש, או שבסוף השינויים יהיו בתוך הגושים? אני חושב שמה שצפוי זה שנתניהו יאבד 3-4 מנדטים של הימין המתון שקשה לו עם הנאשם בפלילים. נתניהו עכשיו ינסה להפוך את המערכת המשפטית לשד, ואז יש לו סיכוי להביא את אותם 200-300 אלף ליכודניקים שנשארו בבית. תראה, אנשים לא יעברו מצד לצד, אני חושב. שינוי אחד גדול יכול להיות אם גדעון סער יזכה בפריימריז בליכוד, ואז לפי דעתי המשחק נפתח מחדש. מי שיצביע לנתניהו, יצביע שוב לנתניהו, זה לא השפיע עליו. לא בטוח אצל גנץ זה יהיה מצב. למה? אולי מרגישים שם שהשלטון מתקרב, אולי ילכו גם שם להצביע. גנץ מיצה את הפוטנציאל שלו. לפחות הנתונים מראים כרגע שכחול לבן במצב של עלייה. ואני חושבת שבבחירות הבאות גנץ באיזשהו אופן יצליח לפרר את הגוש, וגם בוא נראה מה יהיה בגוש, וגם איך הגוש הזה ירוץ. מרץ והעבודה יצטרכו לרוץ יחד לדעתך? חובה. מרץ והעבודה היו חייבות לרוץ מזמן, אין שום סיבה שהן לא רצו בעבר ביחד. ואם לא ירוצו יחד, אולי אחת לא תעבור את אחוז החסימה. אם יש איזושהי אחריות בשתי המפלגות האלו, הן חייבות להתאחד מיד. אני לא משתגעת מלחבור לעבודה, אבל בנסיבות שנוצרו, אם רוצים להעיף את נתניהו, יש אחריות להקים בלוק טכני, או גוש, איך שלא תקרא לזה, כדי להחליף את השלטון. אמיר פרץ עדיין יושב ראש העבודה, גם בבחירות הקרובות, ולכן אני לא צופה איחוד. הוא עדיין מאמין, אחרי שהוא כבר לא הצליח כל כך לעשות את זה, להביא קולות מהימין. יכול להיות שהוא מאמין שבפעם הבאה זה כן ילך לו, והוא לא רוצה את השמאל יחד איתו על הגב. הבוחרים יבואו לקלפיות בחודש מרץ? הם עשויים להפתיע אותנו ולבוא. תראה, עבר על כולנו מחבש. הפוליטיקאים האלו דרסו אותנו, רמסו אותנו, שיגעו אותנו, אנחנו כולנו מותשים מהם. עכשיו, השאלה לאן זה ילך. אני חושב שאחרי שנעבור את כל החודשיים ומשהו אלו, יכול להיות שבסופו של דבר שיעורי הצבעה לא יהיו כל כך נמוכים כמו שרושבים. אני יודע כי אנחנו יכולים לחיות יחד כאחים, גם מתוך ההבנה שיש סוגיות שלעולם לא נסכים עליהן. אנחנו עוד שנה מעכשיו נהיה עוד פעם במערכת בחירות, אז לא משנה. מי יערב לנו שאלה הבחירות האחרונות? אף אחד. אנחנו יכולים כל כמה חודשים שוב ללכת לקלפי, שוב להטיל את הפתקים שלנו. אני לא מאמין שנגיע למערכת בחירות רביעית, כי זה שיתוק מוחלט. אני חושב שאנחנו מאוד סביר שאנחנו מגיעים לקראת סוף עידן נתניהו, אבל זה לא אומר סוף עידן הימין. אני חושב שאנשים ירצו כבר להגיע להכרעה, ורוצים כבר להגיע לסוף הפרשה הזאת שנמשכת כבר שנה. זה סבל פוליטי לאזרחים, נושאים חשובים נזנחים, כי אין יד שיכולה לטפל בהם. אני מעריכה, את יודע, אני אומרת את זה מאוד בזהירות, שזאת תהיה מערכת הבחירות האחרונה. למה? אני חושבת שגם ביהדות התורה וגם בש"ס יכול להיות שיהיו שינויים פרסונליים, שתהיה להם בעקבות הגשת כתבי אישום, אני עוד לא יודעת מתי זה יהיה, אבל שתהיה להם השלכה גם על מה שקורה במפלגות.
המפלגות האלה. עוד לא ברור, אבל אני מעריכה שזאת תהיה מערכת הבחירות האחרונה. ישראל לא תשתגע יותר.